בואו נראה את תמונת היום שלנו, ותמונת היום שלנו ערש הנגריה בנתיב האבות, בדרך לקראת ערש של עוד 17 בתים, אלא אם כן התקבל המתווה של מנדלבליט שמדבר על 6 בתים מתוך הבתים. קלמן. מי שרוצה לקבל את הסיפור במלואו, בשתי תמונות אולי, יכול להסתכל על התמונה שאנחנו נראה עוד אחת, עוד כמה חודשים, כש-15 בתים יהרסו, כשאת חלקם אפשר להציל, אמרת, כי עובר בהם חצי מטר או מטר או 2 מטר בקצה של הבית, או באיזשהו מקום הבית שמוגדר כאולי אדמה פרטית, אבל אין מישהו פרטי שזה שלו, לפחות לא נמצא כזה. אי אפשר להציל את הבתים האלה ולהגיד בוא ננסה רק את המטר הזה. סגור את התמונה הזאת, תעבור לתמונה של הריסות בתי מחבלים שרוצחים יהודים ושבהם מקפידים לגרד עם כפית את הקיר החיצוני של החדר שבו ישן המחבל בדרך כלל כדי לא לפגוע במה שקורה מסביב, זה כל הסיפור. יריב. לא שייך דוגמה, לא, זה כמו תפוזים ותפוחים, זה לא אותה דוגמה. כאן מדובר, אם רוצים את כל הסיפור, על המתנחלים בשנת 99, שהם הבינו שפיקוד מרכז, בוגי יעלון, נותן אישור לפלסטינים לאבד את הקרקע, וזה לא מוצא חן בעיניהם, אז הם עולים עם קרוונים, מקבלים באותו יום צו הריסה, ברגע שהם עלו הם כבר ידעו שהעסק הזה הוא לא חוקי, על קרקע ששייכת לפלסטינים, והפלסטינים לא צריכים להוכיח בבית המשפט, כי המינהל האזרחי אומר שזה קרקע פרטית, ועשו שם אדמות סקר, עובדה שחלק מהמאחז הוכשר. כדי שאני אאמין לך שמה שמעניין אותך זה שלטון החוק פה בעניין הזה, ואני רוצה להאמין לך, תגיד לי שפה, בנתיב אבות, המדינה רוצה להכשיר את זה, ועדיין אנחנו במצב הזה... אבל זה לא המדינה, זאת הממשלה, אתה יודע. רגע. לך איתי לכפרים שלמים, עשרות, בסדר? 50,000 בתים לא חוקיים. בנגב, שמהרגע הראשון פלשו לאדמות מדינה והקימו עליהם יישובים. הנה, אתה אמרת את ההבדל בעצמך, כי אותם 50,000 פלשו לאדמות מדינה, דרך אגב, כי הם גם לא מקבלים אישור לבנות באופן חוקי, והם לא יכולים לגור באוויר. לא נכון. אבל זה אדמות מדינה, וכאן זה אדמות פרטיות. אתה יכול להביא איזה דוגמה אחת? לא, אבל בנגב. יריב, הדקדקנות הבאמת מקסימה הזו שלך, אני לא מאמינה. זכות הקניין, זה לא דקדקנות. תקשיב לי ותקשיב לי טוב. מה ההחלטה הזו? היא לא שמאלנית, והיא לא נאורות, והיא לא פרו-פלסטינאית. היא רשעות לשמה, היא אג'נדה. רשעות לקולנית. אני אנמק את עצמי, אני אנמק את עצמי. כשאין אף אחד שתובע בעלות על הקרקע. בטח שיש! יש איזה מעין. אין חלק מהעותרים. על הבתים האלה אין. בוודאי. נקודה, עובדה. לא נכון. לא נכון, אבל הם חלק מהעותרים. אין פלסטיני שהוכיח שם בעלות. הם לא צריכים להוכיח. נכון. דרך אגב, אין מתנחל שהוכיח בעלות על הקרקע. אבל יריב, בוא נסתכל על זה בצורה תועלתנית. אז יש להם מטר. מה הם יעשו עם המטר הזה? לבנו אדמית. זה לא רק המטר הזה, זה מהלקיחה של עוד קרקע בהמשך. הסנטימנט שלך הוא פרו-פלסטינאי. גם דנה אולי יש סנטימנט. כי אני ברורה, אז אני עושה תחקיר. אני ראיתי פרצופים של הפלסטינאים אמיתיים שתובעים את הקרקע הזאת. תובעים כן. יש להם פנים, יש להם שמות, סליחה. אבל אין להם בעלות. בונה מחסן. באים עם שופלים, הורסים לי את המחסן, זה לא חוקי. אין להם מצווה. סליחה. גם ליוסים. מספיק עם ההנחות. לפלסטינאים לא עושים. מספיק עם ההנחות האלה, כל הזמן הנחות. מדובר באנשים שקיבלו מראש ידיעה שהם יושבים על קרקע, שיש מצווי הריסה, הם לא שילמו על הקרקע הזאת, ומה לעשות, בואו! זה תועלתני, כי זה מונע את ההשתלטות על קרקע בהמשך. גם יריב וגם דנה רוצים שנעמי, אתה אומר לי, אגסים מול תפוחים, בוא אני אתן לך תפוחים בריבוע מול תפוחים. אני אתן לך שני יישובים בדואים בנגב, שיושבים על אדמות פרטיות של יהודים, פרטיים. זו דוגמה אחת שאתה מביא אותה כל פעם, היא לא מייצגת את הכלל, כי בכלל בסוף, אם מחר אני אבוא ויושב לך על הבית, אתה מוכן להרוס את הכלל אחד הזה? אני צריך לראות את המקרה הספציפי הזה. יריב, אם אתה אומר לי שאתה מוכן להרוס את האחד הזה שלא מייצג את הכלל, אני מאמין לך, אתה מוכן להגיד לי? אני צריך לבדוק את המקרה, בדיוק זה לא לגופו, וגם זה נבדק לגופו. ואתה יודע, יש גם הבדל בין... לא, שנייה, סליחה. הבדואים בסיפור של הנגב, היהודים מחזיקים בקושאן, טאבו של מדינת ישראל, מה שלפלסטיני שאתם הבאתם שם, אין אותו. קלמן, הדוגמה הזאת לא תציל אותך בעניין. למה לא? ודרך אגב, לבדואים בנגב יש אזרחות ישראלית, לפלסטינים אפילו אין אזרחות. אז מה? אתה קובע בשבילה מה יקרה. אז מה הקשר? זכות קניין קשור. שאני קונה, או יש דיון מקרקעין באנגליה, זה משנה אם אני אזרח... לא, הוא אומר לי, אזרח ישראלי בנגב, בדואי לא צריך לשמור אותך. לא, זה ברור. טוב, ויש שם ניסיון. שורה התחתונה לא סגרו פה מרפסת, וזה לא משהו שאת יודעת... זה לא חוקי, בן אדם! אז מה לא חוקי? כל הגלים לא חוקי. אבל זה לא מוסרי, לא מוסרי. אבל יותר מוסרי להרוס בנק שלם. המדינה אומרת, אנחנו רוצים...